שלום. אנחנו עוסקים במזבח מישורי, ובשיעור שעבר טיפלנו בצורה מפורטת בפירוק המזבח למוטות ולפיני קשר בין המוטות לאותם צמתים, וראינו איך אנחנו מייצרים מזבח יציב ואיך מקיימים את שיווי המשקל שלו. כאשר שיווי המשקל של המזבח כולו אומר שיווי משקל של כל אחד מחלקיו, שיווי משקל של כל מוט, שיווי משקל של כל צומת. לגבי המוטות, ראינו עוד קודם לכן שמוט בלתי עמוס נפעל לכוח בכיוון צירו בלבד. ולכן מוטות המזבח, כאשר מדובר במזבח אשר עמוס בצמתים בלבד, מוט מזבח יהיה עמוס בכיוון הציר שלו, על ידי כוח מתיחה, בכיוון הציר או כוח לחיצה. זוג כוחות שווים בגודלם, מנוגדים בכיוונם. או מתיחה כפי שמצויר, או לחיצה, כאשר הכוחות בכיוון הפוך. כך שבעצם הקביעה, שאנחנו מטפלים במוט בלתי עמוס, עם זוג כוחות שפועלים עליו שווים או מנוגדים, אנחנו מקיימים את שיווי המשקל של המוט. ומה שנותר לנו לקיים זה את שיווי המשקל של הצומת. ואז ראינו את הקשר בין כוחות אלה שהם הכוחות שהצומת מפעילה על המוט, לבין הכוח בכיוון המנוגד שהמוט הזה מפעיל על הצומת, כוחות פעולה ותגובה. וכאשר אספנו את כוחות התגובה, הכוחות שהמוטות מגיבים על הצומת, מכל המוטות שנפגשים באותה צומת, נותר לנו להתמקד בצומת ולחקור את שיווי המשקל שלה. ראינו גם שאם אנחנו ננתק בדמיוננו את כל אחד מהמוטות האלה, נזהה כוחות פנימיים שהם כוחות שווים ומנוגדים, כוחות פעולה ותגובה, ששווים בגודלם לכוח החיצוני F, שהשקול החיצוני שלהם הוא 0, ולכן כאשר אנחנו מדביקים את המוט בחזרה, אין להם שום שקול חיצוני. אבל כאשר נפריד את המוט, ננתק אותו בחלקו, נוכל לזהות שבמוט מתוח יפעל כוח בכיוון הציר כלפי חוץ, אשר מותח את המוט, במוט מתוח, ובמוט לחוץ, הכוח יפנה פנימה למוט כדי לתאר את פעולת הלחיצה שלו. במוט לחוץ, הכוח ייראה בצורה כזאת. השיטה שטיפלנו בה בפעם שעברה, לטפל, לחשב את הכוחות שפועלים במוטות השונים, הייתה שיטת הצמתים, כאשר עברנו מצומת לצומת ופתרנו את הכוחות הנעלמים, ובצורה כזאת התקדמנו וראינו שיש לנו מספר מתאים של משוואות ונעלמים. בצורה כללית יותר של הקשר הזה נטפל יותר מאוחר. היום אנחנו רוצים לטפל בגישה אחרת, שנייה, אלטרנטיבית, לחשב את הכוחות שפועלים במוט מזבח, והיא מבוססת בעצם על העיקרון הזה, שאם אני חותך מוט, אני חושף כוח פנימי אשר שווה לכוח שפועל בקצה המוט. והשיטה הזאת נקראת שיטת החתכים, או על שם אותו מדען גרמני אשר טיפל לראשונה, שיטת ריטר. בואו נתאר לעצמנו מזבח אשר עשוי ממספר רצוני של מוטות, והמזבח הזה עמוס בכל מיני כוחות שפועלים בצמתים. ואנחנו כבר יודעים שאם אנחנו מעוניינים לדעת מה הכוחות שפועלים בכל מוט ומוט, אנחנו יכולים לעבור מצומת לצומת, תמיד אל הצומת שיש בה לא יותר מאשר שני נעלמים בגישת הצמתים. תארו לכם שחישבנו את המזבח הזה כגוף קשיח ומצאנו מהן הריאקציות, הריאקציה RA והריאקציה RB. וידוע לנו המזבח הזה כגוף חופשי, עם כל הכוחות החיצוניים הפועלים עליו, האקציות P1, P2,
פי 3, פי 4, פי 5, והריאקציות RA ו-RB. בשיטת החתכים, אני לא מתקדם מצומת לצומת, אלא אני מנצל את האופציה הזאת של חיתוך דמיוני דרך המוטות, כאשר אני יודע מה הכיוון של הכוח שאני אחשוף כאשר אני אחתוך דרך המוט. ולכן, אני יכול לבצע חתך דמיוני במזבח, למשל חתך דמיוני כזה. ואז אני אראה את החלק השמאלי בלבד, שיראה בצורה הבאה. הנה קטע המזבח, אשר חתכתי משמאל. כאן הריאקציה RA. אלה המוטות אשר נמצאים בחלק שמשמאל החתך, והנה החתך. והמוט הזה, והמוט הזה, והמוט הזה נחתכו באיזשהו מקום. ואני לא יודע מה הכוחות אשר פועלים בהם. וכאן על החלק הזה של המזבח פועלים הכוחות פי 1 ופי 2. אני יכול להמשיך לתאר את המזבח הזה, וכך הלאה, אבל זה חלק דמיוני, והחלק הזה שחתכתי הוא גוף חופשי. ולחילופין, החלק הזה מהחתך ימינה הוא גם כן גוף חופשי. ואם אני מסתכל על החלק הזה שהוא גוף חופשי, ידועים לי הכוחות RA, P1 ו-P2, ולא ידועים לי הכוחות שנחשפו עכשיו במוטות האלה, במוט הזה, במוט הזה ובמוט הזה. מי הם הכוחות האלה? מכיוון שאני יודע בעיקרון שהכוח פועל בכיוון המוט, אז בואו נאמר שיש כאן כוח נעלם. F1, כוח נעלם F2, וכוח נעלם F3. הכוחות האלה שסימנתי פועלים בכיוון המוט, כמו שאנחנו יודעים, ומכיוון שאני לא יודע אם זה כוח מתיחה או כוח לחיצה, בחרתי לתאר בכל אחד מהם כוח מתיחה. ואז מתוך הפתרון אני אקבל אותו על סימנו. מה זה אומר על סימנו? בעצם אנחנו כאן נכנסים פעם ראשונה להגדרה של סימנים. נגענו בזה בפעם שעברה, אבל זה עוד טעון הסבר. אנחנו בהסכמה מגדירים כוח מתיחה ככוח חיובי. ולכן כוח לחיצה יהיה כוח שלילי. ולכן, אם אנחנו נסמן את הנעלם שלנו כנעלם חיובי, ככוח מתיחה, אז אם נקבל תוצאה שלילית שאומרת שהכיוון שלו הפוך, משמע שכוח שלילי הוא גם כוח לחיצה, על פי הגדרת הסימנים החדשה שכרגע הגדרתי. אז כוח מתיחה הוא כוח חיובי, וכוח לחיצה הוא כוח צירי שפועל בכיוון הציר שהוא כוח שלילי. ולכן כאן הנחתי ששלושתם כוחות חיוביים. האם אני יכול לפתור את הכוחות האלה? בוודאי, יש לי כאן גוף חופשי כללי במישור, ויש כאן שלושה נעלמים, ויש לי שלוש משוואות שיווי משקל, והגוף הזה הוא חלק ממבנה כולו, ממבנה מזבח שלם שכולו בשיווי משקל, ואם כולו בשיווי משקל, גם זה בשיווי משקל, ואם זה בשיווי משקל, תופסות משוואות שיווי המשקל, ולכן משלוש משוואות שיווי משקל אני יכול למצוא מי זה F1, F2 ו-F3, והיתרון הגדול הוא שאני מוצא מיד את F1, F2 ו-F3, בלי הצורך לעבור דרך המוט הזה, ודרך זה, ודרך זה, וזה, לעשות את כל הדרך באופן שיטתי, כמו בשיטת הצמתים. כלומר, שיטת החתכים היא שיטה שבעזרתה אני יכול לעשות חתך, או אולי יותר מחתך אחד, אבל למקרה הזה חתך אחד, ולנתק גוף חופשי, ולגביו ישר לזהות את הנעלמים. והשיטה הזאת לכן היא הרבה יותר גמישה. היא בוודאי לא שיטה שתעזור לנו לפתור באופן שיטתי את כל הכוחות במזבח. כי כדי לקבל את הכוחות בכל המוטות במזבח על גודלם ועל סימנם, אני צריך גם דרך שיטתית. ושיטת הצמתים היא דרך מאוד סיסטמטית לעבור מצומת לצומת ולקבל את הכוחות. אבל תארו לכם שמישהו מכם חישב את המוטות, וחבר אחר שיש לו תביעת עין והבנה וניסיון אומר, לא נראה לי שהמוט הזה הוא מוט לחיצה. ותגיעו למצב כזה באיזשהו שלב. ואני רוצה לבדוק.
ומה דרך הבדיקה? האם אני חייב שוב לבדוק את כל המשוואות ואולי ליפול בפח של איזושהי טעות בעברה מהגף או בחלוקה של מספר או לא יודע מה? אני יכול בשיטת החתכים מיד לזהות את המוט הזה, לחתוך דרכו, ולכתוב למשל משוואת מומנטים כלפי הנקודה הזאת. משוואת מומנטים כלפי הנקודה הזאת, הכוח הזה לא ייכנס בה בחשבון כי עובר דרך הנקודה, ייכנסו בה הכוחות האלה עם הזרועות שלהם, הכוח F1 והכוח F3 לא ייכנסו, ובמשוואת מומנטים אחת, אני יודע מי הוא F2. כי F2 כפול הזרוע שלו, ולא חשוב אם יש איזשהו קושי גיאומטרי לחשב את הזרוע, אבל בעיקרון, למשל, בחירה נכונה של המשוואה, אני יכול לפעמים במשוואה אחת לזהות מיד האם זה כוח בטיחה או לחיצה. כי תסתכלו למשל על F2 ועל אותה משוואה ביחס לנקודה הזאת. משוואת מומנטים ביחס לנקודה הזאת תיתן לנו מומנט של P1 ושל P2 אשר גורמים למומנט בכיוון השעון. F1 ו-F3 לא תורמים מומנט, ולכן F2 צריך לתת מומנט נגד כיוון השעון. כדי שהוא ייתן מומנט נגד כיוון השעון, ברור שזה כוח בכיוון הפוך, כלומר ברור שזה כוח לחיצה. נכון? אז אתם רואים שמחתך ריטר אחד, ומבחינה אחת של שיווי משקל, אני מיד יכול לזהות שזה מוט לחיצה. ואם החבר או החברה קיבלו תוצאה של כוח בטיחה, אתם בהוכחה מאוד פשוטה יכולים להראות, לא. שיווי משקל אומר שזה כוח מתיחה. ובאותו אופן, למשל, אם היינו מעוניינים במציאת הכוח F1 בלבד, היינו יכולים לעשות משוואת מומנטים כלפי הנקודה הדמיונית הזאת, שהיא נקודת החיתוך של המשך. הכוח הזה והכוח הזה, היא בעצם הצומת הזאת במיקום שלה. כי F2 ו-F3 ייפגשו כאן, ואז F1 עם הזרוע שלו ייתן מומנט בכיוון השעון, ו-P1 ו-P2 ייתנו מומנט נגד כיוון השעון, ו-RA ייתן מומנט בכיוון השעון, וכאן, לרגע כאילו יש לכם היסוס, כי אתם אומרים, RA נותן מומנט בכיוון השעון, ו-P1 ו-P2 נותנים מומנט נגד כיוון השעון, והשאלה, מי מהם נותן תרומה יותר גדולה. אבל ברור לכם ש-RA הוא לפחות שווה בגודל ל-P1 ול-P2. כי מתוך ההסתכלות הזאת, למשל, במקרה הזה, RA, אם הכוחות האלה, למשל, חמישה כוחות שווים, P1, P2, P3, P4, P5, כולם שווים ל-P, אז R יהיה שווה ל-2.5P. כאשר זה P וזה P. אז גם ריאקציה יותר גדולה במקרה הזה, של 2.5P, עם זרוע יותר גדולה, פחות כוח P עם זרוע יותר קטנה, פחות כוח P עם זרוע יותר קטנה, ברור ששקול המומנט יהיה בכיוון השעון, במקרה הזה. ואז הכוח הזה צריך לתת מומנט נגד כיוון השעון, ואז יהיה כוח לחיצה. כמובן שמכיוון שהקשר בין הריאקציה הזאת לכוחות החיצוניים קובע, אז יכולים להיות מצבים, אולי אחרים, תלוי באופי הכולל של העמסת הכוחות. על כל פנים, זה העיקרון של שיטת הצמתים. ניצלנו כאן מומנטים. בעיקרון אני יכול לכתוב שלוש משוואות עם שלושה נעלמים, סיגמא FX, סיגמא FY, סיגמא MZ, ולקבל שלוש משוואות סימולטניות שבהן נכנסים שלושת הנעלמים F1, F2 ו-F3, ולפתור אותם. שיטת הצמתים יכולה להיות שיטה פחות שקופה ופחות ברורה, למשל אם אני רוצה למצוא את הכוח במוט הזה. כי אם אני אבצע חתך כדי למצוא את הכוח במוט הזה, אני אצטרך לעשות חתך שחותך דרך ארבעה מוטות. וחתך דרך ארבעה מוטות בעצם חושף לי ארבעה כוחות נעלמים ויש לי רק שלוש משוואות שיווי משקל בגוף החופשי. ואז מחתך ריטר אחד יש לי קושי לעשות את זה. אבל אם למשל עשיתי שילוב של חתך ריטר האדום עם חתך ריטר הכחול, בחתך ריטר האדום מצאתי כבר את הכוח במוט הזה, ואז אני יכול לעשות את חתך ריטר הכחול ולטפל בשלושה מוטות לא ידועים ובמוט אחד ידוע, וכאן על הגוף הזה עם שלוש משוואות ושלושה נעלמים כן למצוא. כלומר, יכול להיות גם שילוב של חתכי ריטר שונים, או כל מחשבה אחרת שמנצלת את חתך ריטר, וכשנעסוק בפעם הבאה במסבכים יותר מורכבים, נראה שחתך ריטר הרבה פעמים עוזר לנו ומשתלב גם עם שיטת הצמתים או
בצירופים שונים של חתכי ריטר כדי לפתור את הבעיה. אז זה בעצם הרעיון המאוד פשוט, מאוד שקוף, מאוד הנדסי, כי הוא יודע את כיוון הכוחות ורק רוצה לחקור את גודלם וסימנם. והייתי רוצה להדגים לכם את זה בשתי דוגמאות. הדוגמה הראשונה מטפלת במזבח שאמור להיות מוכר לכם. זה מזבח שטיפלנו בו בשיטת הצמתים בשיעור שעבר, ולכן את הסרטוט יש לכם, ואתם זוכרים שהריאקציות היו פי חצי ופי חצי. זה אותו מספור צמתים שהיה בפעם שעברה. אתם גם זוכרים שהכוחות כאן במוטות האלה היו אפס, אלה היו מוטות אפס. הכוח כאן ב-1-3 וגם ב-3-5 וגם ב-5-7 וגם ב-7-8 היה פי חלקי 2, כוח מתיחה. כאן הוא היה פי שורש 2 חלקי 2, כוח לחיצה, גם כאן וגם כאן. והכוח במוט הזה היה פי כוח מתיחה. אלה היו התוצאות של הפעם שעברה. ועכשיו אנחנו רוצים להדגים את הטיפול כאן בעזרת חתך ריטר. ואנחנו כאן למשל נבצע חתך במקום הזה, ונפריד כאן את החלק השמאלי הזה כגוף חופשי. הנה החלק השמאלי, עמוד 1-2, חלק מעמוד 2-4, ופועל בו כוח בלתי ידוע, לכן סימנו אותו ככוח מתיחה F2-4. הנה עמוד 1-3 וחלק מעמוד 3-5, והכוח F3-5 סימנו גם ככוח מתיחה לא ידוע. הנה עמוד 2-3 וחלק מעמוד 2-5, והכוח F2-5 שיהיה גם הוא כנעלם כוח מתיחה, ואז נקבל אותו על סימנו. אם נמשיך את הציר הזה ואת הציר הזה, הם ייפגשו בנקודה 5, שהיא בדיוק הנקודה הזאת, כי זה קו הפעולה של הכוח במוט 2-5 ובמוט 3-5, מפגש הצירים של שני המוטות הללו. והמידות האלה תהיינה A ו-A, והזווית 45 מעלות, לכן גם 2-3 שווה ל-A. אפשרות אחת למצוא את הכוחות הנעלמים היא בעזרת שלוש משוואות המקובלות, סיגמא Fx, סיגמא Fy וסיגמא Mz, כאשר במשוואת סיגמא Fy נכנסים גם הכוח הזה וגם הכוח הזה, F2-4 ו-F2-5, כי לכל אחד מהם יש רכיבים אנכיים. במשוואת סיגמא Fx שווה ל-0 נכנסים שלושת הכוחות, כי לשלושתם יש רכיבים בכיוון אופקי. ומשוואת מומנטים, תלוי ביחס לאיזה נקודה, אבל בעיקרון אם בוחרים נקודה כלשהי, אז גם כן ייכנסו ההשפעות של שלושת הכוחות. כאן למשל, אני מנצל את העובדה שבזמנו, כאשר דיברנו על משוואות שיווי משקל במצב הכללי במישור, הראינו סט משוואות אלטרנטיבי לסיגמא Fx, סיגמא Fy וסיגמא Mz, ואמרנו שאם נבחר שלוש נקודות A, B ו-C שלא נמצאות על קו פעולה אחד, ונקיים את סיגמא MA שווה ל-0, סיגמא MB שווה ל-0 וסיגמא MC שווה ל-0, אלה משוואות אקוויוולנטיות לדרישות שיווי המשקל במישור. אתם זוכרים? אם לא, אז תדפדפו קצת אחורנית בחומר ואתם תזכרו. כי זה אומר למעשה שאם אני אדרוש סיגמא במומנטים בנקודה 5 שווה ל-0, וסיגמא מומנטים בנקודה 2 שווה ל-0, וסיגמא מומנטים בנקודה 1 שווה ל-0, אלה שלוש נקודות שאינן נמצאות על ציר אחד, ואם סכום המומנטים כלפי שלושתן מתקיים שווה ל-0, כי אז המבנה הזה בשיווי משקל. ולמה אני בוחר דווקא את הנקודות האלה? כי אלה נקודות מאוד מיוחדות. כי בעזרתן אני מקבל משוואות יותר פשוטות. כי בכל משוואה כזאת, משוואת מומנטים, יהיה רק נעלם אחד. אם אני אבחר למשל את סיגמא סכום מומנטים בנקודה 5, אז F2-5 ו-F3-5 נפגשים בה, והיחיד שיתרום מומנט ביחס לנקודה 5 זה F2-4.
ואז המשוואה הזאת, תראה בצורה הבאה. סכום מומנטים כלפי הנקודה 5 שווה ל-0, ואז מי תורם למומנט ביחס לנקודה הזאת? פי חלקי 2 כפול 2a תורם מומנט בכיוון השעון, ו-F2-4 עם הזרוע שלו h, וקל לנו למצוא מתוך המשולש שנשאר הזווית הזה מי זה h, כי h זה 2a סינוס אלפא, כלומר 2a סינוס 45 מעלות. אז F2-4 כפול h נותן גם מומנט בכיוון השעון. אז פי חלקי 2 כפול 2a ועוד F2-4 כפול h שווה ל-0, ומכאן מקבלים ש-F2-4 הוא שלילי, כלומר הוא כוח לחיצה, והוא יפעל כאן בכיוון ההפוך, וגודלו פי a חלקי h, בסימן מינוס. ומכיוון ש-h שווה ל-2a כפול סינוס אלפא, נוכל להציב ולקבל מינוס פי חלקי 2 סינוס אלפא. זו התוצאה שקיבלנו גם בפעם שעברה בשיטת הצמתים, אם אתם זוכרים. וכאשר נציב כאן שורש 2 חלקי 2, אז נקבל פי חלקי שורש 2, או פי שורש 2 חלקי 2 בסימן מינוס, כוח לחיצה. אבל כאן קיבלנו את זה ישר, בלי הצורך לעבור דרך הצומת הזאת, דרך הצומת הזאת והצומת הזאת, וזה יתרון ברור במקרים מסוימים שרוצים להתמקד במוטות מסוימים, כפי שאני הסברתי קודם. באותו אופן, אם אני רוצה לדעת מיהו הכוח במוט 2-5, אני אכתוב משוואת מומנטים ביחס לאיזו נקודה? ביחס לנקודה אחת, כי הכוח הזה והכוח הזה נפגשים באחת. אבל מי עוד נפגש שם? גם פי חצי. אז למעשה, היחיד שנותן מומנט ביחס לנקודה אחת זה הכוח הזה. אז אל תמהרו לחשב גיאומטרית את הזרוע הזאת, כי זה לא נחוץ. מכיוון שהזרוע הזאת קיימת, אז יהיה מומנט F2-5 כפול הזרוע הזאת, והוא יהיה המומנט היחיד ביחס לנקודה, ודרישת שיווי המשקל בעצם אומרת שכדי שהמומנט יהיה 0, F2-5 יהיה 0, וזו צורת הסתכלות אחרת על מוט ה-0 שדיברנו עליו בפעם שעברה וזיהינו אותו. זהו הרי מוט 0. ובאותו אופן, אם אני רוצה למצוא את F3-5, אני אכתוב משוואת מומנטים כלפי נקודה 2. בנקודה 2, F2-4 ו-F2-5 נפגשים, ולכן מי תורם מומנט ביחס לנקודה הזאת? רק הכוח הנעלם הזה והריאקציה. ואז פי חלקי 2 כפול הזרוע שלו A, שנותן לנו מומנט בכיוון השעון, פי חלקי 2 כפול A, מינוס F3-5 כפול הגודל הזה שהוא גם כן A, שנותן לנו מומנט נגד כיוון השעון, שווה ל-0, ואז אם זה A וזה A, אז F3-5 שווה לפלוס פי חלקי 2, שזה היה גודלו של כוח המתיחה שמצאנו בשיטת הצמתים. אז אני פשוט מנסה להראות לכם, קודם כל, פעם ראשונה כאן במסגרת הזאת של ההרצאות, את דרך הטיפול בשיטת החתכים, ולהראות לכם שצריך גם לבחור נכון את דרך הטיפול ברגע שיש לי גוף חופשי, כי בעזרת משוואות מומנטים אני יכול לקבל פתרונות ממוקדים על הכוח הנעלם. משוואת מומנטים ביחס לנקודה 2 תיתן לי ישר את הכוח F3-5, ולא את הפתרון של שלושתם יחד אם אני לא צריך אותו. ואפשרות אחרת כמובן היא לחשב שלוש משוואות שיווי משקל עם שלושה נעלמים ולמצוא את הגדלים. דוגמה שנייה, היא של המזבח הזה. אשר הגיאומטריה שלו עשויה מריבועים של 5x5. הסמכים A ו-B, הכוחות
40 קילו ניוטון ו-60 קילו ניוטון. ואנחנו מתבקשים למצוא את הכוחות במוט 3-5, במוט הזה, במוט 6-8 ובמוט 7-8. קודם כל, כדאי לנו להסתכל קצת על המזבח ולזהות את מוטות האפס. וכל אחד יכול לראות שזה מוט אפס, 7-8. כי יש כאן צומת של שלושה מוטות, ששניים על ציר אחד. אז זה מוט אפס. באותה דרך גם מוט 5-6 הוא מוט אפס. וגם עוד 3-4 הוא מוט 0 שמגיע לצומת 4. אבל פרט לשלושת המוטות האלה, אני מסמן כאן עוד שני מוטות שהם מוטות 0. והם לא בדיוק זהים למצב הזה. מה קורה כאן בצומת 1? בצומת 1 יש לי רק שני מוטות ויש לי כוח. אבל הדגשתי כבר בפעם שעברה, שדינו של כוח, שהוא כוח פעולה שאני מפעיל, זהה לדינו של כוח שהוא כוח במוט, שמוט מפעיל על הצומת. מבחינתי אלה שלושה כוחות. אז יש כאן כוח בכיוון הזה, ועל אותו קו פעולה כוח לא ידוע שהוא כוח במוט, והנה כוח שלישי, כאשר שניים מתוך השלושה הם על קו פעולה אחד, לכן השלישי הוא מוט אפס. ואם תסתכלו כאן, אז זה סמך, זה לא כוח חיצוני, אבל זה סמך נייד דופקי, והריאקציה שמתפתחת היא ריאקציה אנכית. ואז שוב, ריאקציה אנכית, ומוט שפועל בו כוח אנכי, כלומר שניים על קו פעולה אחד, ומוט שלישי שמגיע לאותה צומת, ולכן השלישי הוא מוט אפס. ואלה כל מוטות האפס שניתן לזהות במזבח הזה. ולכן, קודם כל ברור ש-F7-8 הוא אפס, עוד לפני חישוב כלשהו. כדי למצוא את הכוח במוט 3-5 ובמוט 6-8, היה טבעי לעשות מין חתך שעובר דרך 4-5, 3-5, 5-6 ו-6-8. לכאורה, החתך הזה היה חותך 4 מוטות, ויש לנו עם זה בעיה שהצגתי אותה קודם, שיש לנו 4 כוחות נעלמים ורק 3 משוואות שיווי משקל. אבל זיהינו קודם שאחד המוטות האלה הוא מוט 0, ולכן הוא כאילו לא קיים מבחינת הכוחות הנעלמים, ולכן לא הייתה שום בעיה להעביר כאן חתך, ריטר, דרך 4-5, 3-5 ו-6-8, ולחשוף כאן 3 כוחות נעלמים ולחשב אותם. אבל אם אני מעביר את החתך הזה שמסומן כאן, הוא חתך שווה ערך לחתך ההוא, מכיוון שמתוך הצומת הזאת, מכיוון שזה מוט אפס, שיווי המשקל לכוחות אופקים של הצומת הזאת, אומר לנו, מתוך הניסיון שלנו כבר בשיטת הצמתים מפעם שעברה, שהכוח במוט 6-8 יהיה שווה בגודלו ובסימנו לכוח במוט 3-6. אז אם אני יודע את זה, אז למה לי ליצור מין חתך יותר אקלטוני, אם בחתך יותר פשוט, אני בעצם מקבל את אותו דבר. אז אנחנו בעצם רוצים לחשב את F3-5 ואת F3-6, כאשר F3-5 זה הכוח המבוקש, ו-F3-6 פשוט שווה בגודלו ל-F6-8 מתוך שיווי המשקל של הצומת 6. כדי לחשב את זה, אנחנו קודם כל צריכים לחשב את הריאקציות בסמכים. אני לא רוצה להתעכב על זה כי אתם הרי אמונים מאוד על חישוב ריאקציות. ואם תעשו את זה נכון, תקבלו שהריאקציות הן 73.3 קילו ניוטון ב-A ו-26.2 קילו ניוטון ב-B. ואז נותר לנו רק להסתכל על הגוף החופשי הזה שמשמאל. והגוף החופשי הזה בעצם כולל את הכוח החיצוני, וכדאי שתראו את הקשר
אם זהו מות אפס, אז למעשה הכוח במות 1-2 הוא כוח מתיחה ששווה בגודלו ל-40 קילו ניוטון. אז זה כאילו שיש לנו כאן מזבח עם המות 4-2 והמות 2-3, ותלוי עליו הכוח הזה של 40 קילו ניוטון, כי המות הזה, 1-2, הוא פשוט אלמנט שמעביר את הכוח הזה אל הנקודה 2. ולכן לשם פשטות אני מסמן את ה-40 קילו ניוטון האלה כבר כפועלים בנקודה הזאת. והנה המוט האלכסוני. כאן חסר לנו מוט שהיה בדיאגרמה המקורית, אבל זה מוט אפס. וכאן יש מוט נוסף שהוא פועל בו כוח F4-5, F3-5 ו-F3-6. וזאת הריאקציה, לא לשכוח כמובן. זה גם כוח חיצוני שחישבנו אותו 73.3 קילו ניוטון. אם נרצה לחשב את F3-6, אז אנחנו כבר יותר מנוסים מאשר קודם, כי יש לנו כבר דוגמה אחת שהתנסינו בה. ולכן, אם אני רוצה את F3-6, אני יודע שמשוואת מומנטים כלפי הנקודה 5 תנטרל לי את שני הכוחות הללו שאני לא זקוק להם, ואני אוכל למצוא ישר את הכוח הזה. ואם במקרה סימנתי שהכוח הזה הוא כוח לחיצה, זה לא יפריע לי לחשב את משוואת המומנטים, ויכולנו בהחלט לעשות את זה גם עם כוח שהוא מלכתחילה כוח מתיחה, ואז היינו מקבלים אותו על סימנו. אם אנחנו נחשב את משוואת המומנטים, נראה ש-40 קילו ניוטון כפול 10 נגד כיוון השעון, 40 כפול 10 נגד כיוון השעון, מינוס 73.3 כפול 5 בכיוון השעון, לכן מינוס. מינוס 73.3 כפול 5 בכיוון השעון, לכן המינוס. ואם סימנו כאן לחץ, אז גם הוא ייתן מומנט בכיוון השעון, שגם הוא בסימן מינוס, F3-6 כפול המרחק הזה שהוא 5. מינוס F3-6 כפול 5, והתוצאה תהיה 6.3 קילו ניוטון, ומכיוון שבחרנו מלכתחילה כוח לחיצה, בתוצאה החיובית משמע שהוא נשאר כוח לחיצה, ולכן אנחנו יודעים שהכוח ב-F3-6 הוא כוח לחץ של 6.67 קילו ניוטון, וזה גם הכוח במוט 6.8. אבל לא תמיד משוואת מומנטים היא משוואה שנותנת לנו את מה שאנחנו צריכים. כי אם נרצה את מוט 3-5, שגם הוא דרוש לנו לקבל ממשוואת מומנטים, אז קודם חיפשנו את משוואת המומנטים ביחס לנקודה ששני הכוחות האחרים נפגשו. מכיוון ש-F4-5 ו-F3-6 הם כוחות מקבילים, אז אתם יודעים הרי איפה הם נפגשים. ולכן, אנחנו צריכים לא להיות נעולים על דרך מסוימת, אלא תמיד לקיים את משוואת שיווי המשקל היותר פשוטה והיותר טבעית. במקרה הזה, סכום כוחות בכיוון אנכי שווה ל-0, באופן טבעי לא ייקח בחשבון את F4-5 ואת F3-6, שהרי הם כוחות אופקיים. אז לא חייבים בכל מחיר ללכת למשוואת מומנטים. במקרה הזה, משוואת כוחות בכיוון אנכי, סיגמא FY שווה ל-0, תיתן לנו את 73.3 כלפי מעלה, מינוס 40 כלפי מטה, פלוס F3-5 סינוס 45, שזה הרכיב האנכי כלפי מעלה של F3-5, שווה ל-0. ומכאן נמצא את F3-5, שהוא מינוס 47.14 קילו ניוטון, כלומר, הנחנו כוח מתיחה, קיבלנו תוצאה בסימן מינוס, משמע שזהו כוח לחיצה, שגודלו 47.14 קילו ניוטון. אז הנה דוגמה נוספת לשימוש בחתך ריטר, ואני מניח שכרגע העיקרון הפשוט של השיטה הזאת וההדגמות האלה מספיקות כדי להבין את העניין ולהיות מסוגלים להשתמש בשיטה הזאת. ואם זה כך,
הייתי רוצה לנצל את הזמן שנותר כדי לטפל בשיטה שלישית לחישוב של כוחות במזבח. מבחינה פורמלית זאת שיטה מספר 3, אבל למעשה זו אותה גברת בשינוי אדרת, זו שיטת הצמתים רק בצורה גרפית. תסתכלו על המזבח הזה. במזבח הזה, ותחשבו לרגע שנתון רק השלד של המוטות והכוחות והסמכים, וחישבנו כבר את הריאקציות ומצאנו שהן 1.5 פי כל אחת, ואנחנו לא יודעים עדיין מהו הכוח הזה ומהו הכוח הזה. לאחר מכן, במהלך הפתרון, אנחנו נזהה שבמוט הזה יש כוח מתיחה או לחיצה? מתיחה. במוט הזה יש כוח לחיצה, ולכן אלה הכיוונים של כוחות התגובה של המוט על הצמתים שאליהם הוא קשור. הדרך שהכרנו הייתה שיטת הצמתים. כרגע אנחנו מכירים גם את שיטת ריטר, ואפשר לבצע כאן חתך בכל מקום שהוא, ולקבוע בעזרת שיקולי שיווי משקל של הגוף החופשי שנותר בידינו את הכוחות. דרך שלישית היא להתקדם מצומת לצומת, כמו בשיטת הצמתים, אבל באופן גרפי. למה הכוונה? הנה תסתכלו על שיווי משקל שמתואר אבל בצורה גרפית בצמתים השונים. צומת מספר 1, יש לנו שני כוחות נעלמים. ידוע כוח 1.5 פי, וידועים הכיוונים של מוט 1.2 ושל מוט 1.3. אני יכול להעביר קו מקביל ל-1.2 וקו מקביל ל-1.3. אם אני מתאר את 1.5 פי בקנה מידה, ואני מעביר קו מקביל ל-1.2 וקו מקביל ל-1.3, הם ייפגשו בנקודה הזאת, ושיווי משקל אומר שיש לי מצולה סגור, ולכן אני יודע את כיוון הכוחות ב-1.2 וב-1.3, וכיוון הכוחות אומר לי שאם כאן הכוח הוא כזה, כלומר הוא פונה אל הצומת באלכסון כלפי מטה, לכן הוא יפנה כאן בצורה המתוארת, ולכן מיד אני יודע שבצד האחר של המוט הוא יפנה בצורה הזאת, ואני יודע שזהו כוח לחיצה. ואני יכול למדוד בקנה מידה את האורך הזה, בהשוואה לאורך הזה, ולזהות גם את גודל הכוח הזה. וכך גם לגבי המוט 1.3, אני יודע שכיוונו הוא באלכסון כלפי מעלה, כלומר בכיוון הזה, ולכן בצד השני הוא יהיה כזה, ולכן זהו מוט מתיחה. והנה מצאתי את הכוחות בצומת מספר 1. באותו היגיון של שיטת הצבתים, אני יכול עכשיו לדלג לצומת הבא, לצומת מספר 2, שכעת אני יודע בו גם את הכוח החיצוני P, וגם את הכוח F1.2, שפועל עכשיו בכיוון הזה. כלומר, אני יכול לקחת את הכוח הזה, למדוד אותו על גודלו וקו פעולתו, ולהקצות אותו בכיוון המנוגד לכיוון הזה, כלומר הכיוון באלכסון כלפי מעלה, שהוא הכיוון שבו הוא פועל על הצומת המנוגדת, על צומת 2. אז אני לוקח את הכוח הזה, F1.2, שכעת אני מסמן אותו בכחול כי הוא בבחינת כוח ידוע, מקצה בהמשכו את הכוח P שהוא כוח ידוע, ומהקצוות שלהם מקצה קווים מקבילים ל-2.4, ומכאן אני מקצה קו מקביל ל-2.3, ונקודת החיתוך שלהם נותנת לי בעצם את האפשרות לקבוע את הגודל של F2.4 ואת הגודל של F2.3. כדי שזה יהיה מצולה סגור ויקיים שיווי משקל, אז ברור לי שהכוח הזה יהיה באלכסון כלפי מטה, והכוח הזה יהיה באלכסון כלפי מעלה, ואם אני מקצה את הכוחות האלה, את F2.3 באלכסון כלפי מעלה, זה אומר שהכוח המנוגד יהיה כזה, ולכן זהו כוח לחיצה. והכוח הזה באלכסון כלפי מטה, לכאן, והתאום שלו בצד השני יהיה לכאן, ולכן זהו מוט לחיצה. והנה יכולתי למדוד את גודלם. ואז
אני יודע גם את הכוח במות 2-3, וגם את הכוח במות 1-3, את 2-3 מצאתי כאן, ואת 1-3 מצאתי כאן, ולכן צומת 3 עכשיו יש לי רק שני כוחות לא ידועים, ואני יכול לעבור לצומת 3. אז אני מקצה את F1-3, אבל בכיוון הזה, הנה F1-3, שאני לוקח אותו מכאן, אבל מקצה אותו בכיוון ההפוך, את הגודל אני יודע, את הכיוון אני יודע, בהמשיכו מקצה את F2-3 בכיוון ההפוך לזה, ושוב מעביר קווים מקבילים ל-F3-4, ומכאן ל-F3-5, ועכשיו מטייל כמצולה סגור, ולכן מוצא ש-F3-4 צריך להיות בכיוון הזה, ו-F3-5 צריך להיות בכיוון הזה, כדי לסגור לי את המצולה. F3-4 אני יכול למדוד את גודלו, ואם אני אקצה אותו, את F3-4 שהוא בכיוון הזה, אני כבר רואה שהוא מוט מתיחה. ו-F3-5 אני אקצה אותו בכיוון הזה, ולכן בקצה השני לכאן, ולכן זה מוט מתיחה. את התהליך הזה שעשינו כרגע, אנחנו יכולים לומר שלמעשה ביצענו את שיטת הצמתים באופן גרפי. הטכניקה הזאת של שרטוט גרפי בקנה מידה הייתה טכניקה מאוד מקובלת לפתור מסבכים, בעיקר מסבכים גדולים במשרדי מהנדסים. רק מהנדסים זיהו שבכל שיווי משקל כזה כל מוט חוזר פעמיים, כי F1-2 מופיע בכיוון הזה בצומת מספר 1 ומופיע כאן בצומת מספר 2. F2-3 מופיע כאן בצומת מסוימת, בצומת 2, ובכיוון ההפוך בצומת 3. לכן בעצם, כדי לחסוך את הכפילות הזאת, הציעו דיאגרמה שבה מולבשות כל התמונות האלה זו על גבי זו. זה נראה לרגע קשקוש אחד גדול, אבל למעשה אם נעבור ביחד, אתם תראו שמתואר כאן לא דבר אחר מאשר שלושת הדיאגרמות האלה, בחיסכון מסוים שעליו דיברתי כעת. אנחנו נתאר כאן את הכוחות החיצוניים שפועלים פי 2, פי 4, פי 6. הריאקציות יהיו אלה 1.5P ו-1.5P. ובואו נעבור למשל על שיווי המשקל של הצומת הזאת. זה הקו שמסומן כאן, זה המצולה שמסומן כאן בסגול. הנה F1-2, הנה F1-3, והנה הכוח כלפי מעלה שהוא גודל הריאקציה 1.5P. כעת, על זה, אני יכול לתאר את שיווי המשקל של הטרפז הזה, של צומת מספר 2. F1-2 כבר ישנו כאן, ולכן אני רק הולך איתו בכיוון ההפוך. F1-2 על הקו הזה מסמן קו בכיוון ההפוך, יורד פי, מקצה את הקו הזה ואת הקו הזה, ומוצא כאן את המצולה הזה בכחול, שהוא המצולה מספר 2. ובאופן כזה אתם גם תזהו את מצולה מספר 3. הדרך הזאת פשוט נראית יותר מורכבת, כי אני מלביש את כל המשולשים והמצולאים האלה זה על גבי זה, במטרה לחסוך שאותו קו F1-2 ישרת גם את זה וגם את זה, אותו F1-3 ישרת גם את זה וגם את זה, וכך הלאה. בספרות היותר קודמת, אם תפגשו ספרים יותר ישנים, אתם תראו שזה קרוי דיאגרמת קרמונה או דיאגרמת מקסוול. בספרות יותר מודרנית זה כמעט ונשכח, אבל לפחות את העיקרון הזה רציתי להזכיר לכם, מכיוון שהוא בעצם מבוסס על אותו שיווי משקל של הצמתים בשיטת הצמתים. עד כאן להיום, תודה רבה.